סימן שין חף אי סעיף יוד ברמו. בחלקו הראשון של הסעיף למדנו שגוי שמילא מים בשבת לצורך בהימת ישראל, הדין הוא שאסור ליהודי להנות מאותם מים. אם הגוי מילא מים מבור שהוא ברשוס היוחיד והוציא את המים לרשוס הרבים, לא רק לאותו יהודי שהגוי מילא עבורו את המים אסור להשתמש וליהנות מאותם מים, אלא לכולם, גם למי שהוא לא מילא והוציא עבורו, אסור לו להשתמש ולהשקות את בהמתו מאותם מים. כי גוי שעושה איסור דאורייתא, אפילו שהוא עשה את אותו איסור עבור יהודי מסוים, אסור לכולם להנות מאותה מלאכה. אלא אם כן, לא מדובר באיסור דאורייתא, מדובר שהבור עומד בקרמליס, הגוי הוציא את המים לרשוס הרבים, הוא עבר רק על שבוס, ואז הדין הוא שאסור רק לאותו יהודי, אבל לשאר האנשים, לשאר היהודים מותר ליהנות מאותם מים. כל זה למדנו בשיעור הקודם. בדברי הרמון נלמד בעזרת השם, שהרמון מביא שיש מקילים ומחלקים בין בהימה לאדם. גוי שמילא מים, מבור שהוא ברשות היחיד, והוציא את המים לרשות הרבים, לבהימה אסור להשקות את אותם מים, אבל לאדם מותר. מה ההבדל? ההבדל הוא, הבהימה לא יכולה לרדת לתוך הבור ולשתות את המים. נמצא אם כן שביחס לבהימה יש כאן הנאה ממלאכס או אקום, ואסור. אדם, אין לו הרבה הבדל אם המים נמצאים בחוץ או בפנים. הוא יכול לרדת לתוך הבור ולשתות את המים, מכיוון שהוא יכול ליהנות מאותם מים, אז זה לא נחשב ביחס אליו לענה ממלאכס או אקום. אין אוכנה מי אומר המשנה ברורה, מה הדין בבהימה שיכולה לרדת לשתות? באופן שיכולה לרדת לשתות? כגון שהוא הביא מים מנהר או מבור שהבהימה יכולה לשתות משם, אז גם לבהימה זה מותר. ומאידך, אם הגוי הביא ממקום כזה שאדם לא יכול לשתות, אז גם לאדם יהיה אסור. כלולוי של דובור, הדבר תלוי אם היה אפשר להנות את אותה הנאה גם ללא מלאכס או עקום או לא. נקרא בפנים. אומר הרמו ויש מקילים ואומרים, דאף אם הובא דרך רשות הרבים לצורך ישראל, מותר לאדם לשתות מהם. הועיל ואפשר ללך לשם ולשתות. לבמה אסור? נקרא את דברי המשנה ברורה. דלוי חושיב ננה ממלאכס היינו יהודי בשבוס, כיוון שאפשר לו לרדת לתוך הבור ולשתות ביתר בלא חילול שבת, דדווקא בבהמתו אסור, דאי אפשר לה לשתות מתוך הבור. אלא אם כן, גם בבהמה מדובר באופן כזה שהיא יכלה לשתות את המים, שאז הדין הוא שמותר, וגם באדם אם הוא לא יכל לשתות מהמים, הדין הוא שאסור. זה המשתבור אומר בסעיף קטן ונבוא ואני אקרא. ואם אין הישראל יכול ללך לשם מפני סכנת דרכים, אסור גם לדעה זו? הוא פשוט דעו הדין להדיח כלים במים, או לעשות בהם שער תשמישים שלא היה אפשר לעשות שם בתוך הבור, דינו כבהמתו ואסור גם לדעה זו? המשתבור מביא כאן עוד דבר. מה הדין? הבהמה יש לה אפשרות לשתות מים ממקום אחר. אבל את המים האלה שהגוי הביא, אותם היא לא יכולה לשתות. מה הדין? מותר להשקות לבהמה או לא? אומר המשנה ברורה אסור, כי אותם מים הבהמה לא יכלה לשתות ללא מלאכת הגוי, אז אסור להשקות לבהמה מאותם מים. מה ההלכה? כמו מפוסקים, כמו דעת השולחן ערוך שמחמיר, ואוסר בין אם היא יכלה לשתות בין אם היא לא יכלה לשתות, או כמו הדעה הזאת. נקרא את דברי המשנה ברורה. בסעיף קטן ונבוב, ולעניין דינה, העיקר כדעה ראשונה, דעודת כל הראשונים, וכן משמע מאגרו ותספס שבס, ורק לצורך גדול או לצורך שבת, יש לסמוך על זה להקל. זה הכל באותה שבת, אבל במוצאי שבוס, יש להתיר מיד, ולא צריך להמתין בכדי שיעשו. רק באותה שבת, לא במוצאי שבס. נמשיך ונראה כולה נוספת. ויש מתירים אף לכתחילה. יש מתירים גם לכתחילה לומר לגוי שיביא בשבת מרשות לרשות.
המשתבר מביא שזו שיטה מחודשת מאוד, שספק אם יש לה מקור. אני אקרא דברי המשתברורי, האחרונים נדחקו מאוד בטעם הדבר. דואפה יש מקילים דה בסבוך, לא מצינו שהקלו רק לעניין דאבד. אבל דאבד, דיינו אם הובא כבר, אבל לא לכתחילה. אבל לא לכתחילה להתיר אמירה לאינו יהודי, אפילו בקרמליס וכל שכן ברשוס אורבים. ואילו הרמו אומר יש מתירים אף לכתחילה לבקש מגוי שיביא בשבת. מה הפשט? בוא נראה מה כתוב ברמו. ויש מתירים אף לכתחילה וכן נהגו יותר לומר אף לכתחילה לאינו יהודי להביא שאיחר. או שאר דברים דרך קרמליס. המשתבר מביא שגם נהגו דרך רשוס אורבים דילון. כי רשוס אורבים דידן לא בטוח שרשוס אורבים דאורייתא. אז נהגו להקל להביא דברים שהם נצרכים, כי יש כאן שבוס דה שבוס, אמירא לאקום שבוס, קרמליס או רשוס אורבים דידן גם הם נחשבים כשבוס, שבוס דה שבוס לצורך מצווה או לצורך גודל מותר, אז זה מה שכתוב ברמו. נהגו להביא שאיחר או שאר דברים דרך קרמלית, או בלא עירוב, ואף על פי שיש להחמיר בדבר, מכל מקום אין למחות ביד המקילים לצורך שבת, ובשעת הדחק, דו יש להקל באמירה לאינו יהודי. נקרא דברי המשנה ברורה. ואף על פי שיש להחמיר, דמיתם שבוס דשבוס אין מתירים לכתחילה רק לצורך גדול, או לדבר מצווה גמורה, כגון שהוא צריך משקה לקידוש, או להביא תבשיל חם שהוכן לסעודת שבת, אז משמע מדברי המשנה ברורה, שמותר לומר לגוי שיביא מקרמליס, או אפילו מרשוס אורבים דידן, תבשיל חם לצורך סעודת שבת, או להביא משקה לקידוש, כי זה שבוס זה שבוס לצורך מצווה. אין למחות. לצורך שבת מותר כתבו האחרונים, דמכל מקום אין להקל אלא בשאיחר וכיוצא בזה, מהדברים הצריכים בשבת, שאי אפשר להיות בלעדם אלא בדוחה קצת, אבל דברים שאין צריך כל כך, כגון פירות וכיוצא בזה, אין להקל. ואפילו אם הוא רוצה להתענג בהם לכבוד שבת. דהיינו, כאשר רוצים לומר לגוי שיביא מקרמליס ומרשוס אורבים דידן לצורך קידוש או תבשיל חם לסעודת שבת, אפשר להקל. כאשר רוצים להביא שאיחר שזה צורך מצווה, שזה צורך שבת מיוחד, גם אפשר להקל. אבל לא פירות, שזה רק הרחוב היסירה. שזה לא נצרך כל כך, אז אסור לומר לגוי בשבת שיביא מקרמליס פירות, כי זה לא נצרך כל כך. על כן, לא יפה עושים המשלחים ביד אינו יהודים מגדנות, לאורח ולחתן חוץ לעירוב, אבל בשעת הדחק, כאשר זה נצרך או שעת הדחק, אז מותר, אבל לא דברים שהם לא נצרכים, כגון מתנות או פירות, שבזה הדין הוא שלא ראוי להקל.